השתבשנו, הייתה לנו מתנה גדולה מאוד, מתנה עצומה, כל שבוע חג, חג גדול, ממש עוצר את האדם ממירוץ לחיים, הוציא אותו. תתחבר עם עצמך, תתחבר עם אשתך, עם בני משפחת ביתך, תצא מכל המסלול החיים ותהיה. זה השבת המתוקה, מתנה עצומה. אדם חושב שהוא שומר את השבת, השבת שומרת עליו. שתשאיר כי ישמר השבת, אל ישמרני. ואני הייתי שומר את הבן אדם, גשמיות, ברוחניות, לתת לו שמחת חיים, קיצור כל אחד, להתחבר לשבת. ואז להתחבר עם החיים המתוקים. תנו חיוך, שבת שלום.